אז אנחנו היום בפרשת מסעי, שבאמת לעתים רחוקות היא נלמדת לבדה, כמו שדיברנו בשבוע שעבר על מתות. והנושא שאני, כפי שראיתם, קיבלתם את הדף, הנושא שאני רוצה לדבר עליו, הוא עיר מקלט. איך אני יודעת שהתחזקתי אחרי הקורונה, שאני יכולה לדבר בעמידה. באמת, זה, תמיד אני אוהבת בעמידה, אבל עכשיו זה, אז אני אמשיך בעמידה עד ש... בקיצור, עיר מקלט. מה זה עיר מקלט? אני רוצה שנחשוב, נקרא כמובן את הפסוקים, בכמה מקומות הם מופיעים, ונקרא אותם בדף שלפניכם, ותחשבו בבקשה תוך כדי קריאה, מהו נושא העומק? מהו נושא העומק שכל סוגיית עיר המקלט? עכשיו אני אגלה לכם סוד, קראתי קצת, תקראת השיעור הזה, קראתי קצת מחקרים שמחוץ לגישה המסורתית. העניין של עיר מקלט הוא היה קיים בצורה כזאת או אחרת, לא כזאת, בצורה אחרת, שנקרא תכף נדבר על זה. הרעיון הוא שמישהו קרא לו משהו בשגגה, או לא בשגגה, יכול להיות, ואולי זאת ההבחנה, שאדם שהרג אדם, אדם שעשה משהו ממש גרוע, והחברה רוצה להניש אותו, והוא בורח למקום, כלום מה הוא יעשה? יעמוד דום, יחכה שהשוטרים יבואו לאזוק אותו, לשים אותו בבית סוהר ומן הסתם להרוג אותו, או שהוא חושב על איזשהו, מנסה למצוא איזה פתרון, איזשהו אופק, ואז הוא בורח למקום שהוא חושב שהוא יגן עליו. והמקום הראשון הזה היה, מי יודע, לא עיר מקלט. ובטח לא באו באומות, בתרבויות שסבבו באותם ימים, כן, בימי המקרא, או בתרבויות הסובבות אותנו. לאן אדם כזה? זה נכון, אדם, קודם כל עצם הבריחה, היית פה מחפשים אותך, היית במצרים, מחפשים אותך כי הרגת את המצרי, אז אתה בורח למדיין שזה מדבר, שזה מקום רחוק, ובכך אתה קצת גם בגלות. זאת אומרת, עשית משהו בכל זאת, זה מאוד מעניין ההזכור של המדבר, אבל אם אני מדברת על מקום, לאן אתה בורח כשאתה... מערה. אוקיי, אז מערה זה שוב נשמע לי מחוץ לארץ נושבת, איזה מדבר, איזה יער, איזה מקום שומם. מקום שהוא לא מוכר. הביתה. הביתה, יודעים איפה, איך אומרים, איך בסרטים תמיד אומרים, אנחנו יודעים איפה אתה גר. אז הביתה הוא לא מקום מאוד מומלץ לדבר הזה. שלום. אבל כן, טוב, את יודעים מה? אני משאירה את זה כשאלה, ובואו נקרא, בסדר? עכשיו אני אשאלה. וידבר השם משה למור, דבר את בני ישראל, ואמרת עליהם, כי אתם עוברים את הירדן ארץ כנען, והקריתם לכם ערים, ערי מקלט תהיינה לכם, ונס שמה רוצח, מכה נפש, בשגגה. כי בסוף הקטע הזה, תכף נראה, הם יגידו, אל תחשבו, אוקיי, קצנו מקום, אז אולי אם אדם הרצח מישהו, הוא גם יכול למצוא שם. לא, הוא לא יכול, לא נותנים לו, אבל תכף, בואו נמשיך. והיו לכם הערים למקלט מגואל, שזה נשמע של קיצור של גואל דם, ולא ימות הרוצח עד עומדו לפני העדה למשפט. זה נשמע, זה אומנם מנגנון קדום, לא מוכר לנו, אבל זה נשמע שהמערכת המשפטית פה, מערכת אפילו החוקית המקראית, נותנת מקום, כמו שהיה כנראה בעולם הקדום, לגאולת דם. זאת אומרת, יש בית דין, ואתה יכול להביא לבית דין רוצח, אדם שנחשד ברצח, אתה מביא עדים, ראינו אותו עושה ככה, לא, אתה מביא עדים אחרים, ראינו, הוא לא היה שם, הוא כן היה, אתה דן בעניין. זאת אומרת, זה... הופעה תרבותית של חברה שלא מוכנה שיהיו בה רוצחים, אז יש בית דין נגד שמטפל בפושעים האלה, ברוצחים האלה. אבל יש מוסד שנקרא גואל אדם, זה נראה שיש לגיטימציה למישהו מהמשפחה לגאול, כלומר המילה גאולה הזאת שאנחנו מכירים אותה בהקשרים אחרים, לתקן, כן? לתקן את הדבר הזה שהוחמץ, שנהרס אולי, כי
זה לא כתוב בבראשית, כי לא יחופר לארץ, כי אם בדם שואת, כן, דמי אחיך זועקים, יש פה איזה מקום לאדמה, האדמה כאילו זועקת שנשפחים אליה אדמים, עוד מעט אנחנו נראה את זה גם בפסוקים לפנים. אז יש מוסד שנקרא גואל דם, שיש לנו לגיטימציה. תגידו, מה, זה לא במשפט, וכל איזה חמום מוח עכשיו? לא, מת לך מישהו? חלק, כאילו יש פה איזה זעם טבעי, ואולי אם תרצו, זה נשמע נורא לעיניים מודרניות, משפטיות, אבל יש פה אולי איזה פתרון טבעי. נסם אסן, זאת אומרת, אם אתה הרוצח הפוטנציאלי חלילה, תפחד מגואל דם שאין לו פורקונצים, בלי עורכי דין וכאלה, גואל דם, אתה הרגת לו מישהו, הוא יכול להיות שהפחד הזה עצמו יש בו הרתעה מעצם הרצח. טוב? והערים אשר תיתנו שש ערי מקלט תהיינה לכם. למה שש? שלוש מעבר לירדן, ושלוש בארץ כנען, זאת אומרת, עבר הירדן ראינו שבוע שבא, זה בני גד ובני ראובן, השטח הזה גם שם צריך להיות, שאם לא יצטרכו ללכת רחוק מדי, גם תכף הפסוקים יגידו את זה. שאם נלך כל כך רחוק, הגואל אדם יצליח לתפוס אותך, עד שאתה אומר. אדם יכול גם, שלוש מברר אם זה היה בשוגג או בזית, זה לא מעניין? לא, מאוד מעניין. לא, גואל אדם לא עושה את זה. יכול להיות שגואל אדם, אתה צודק, זה הערה מאוד נכונה, ואנחנו נראה תכף, הגואל אדם לא ידקדק בזה. הוא מחפת לו, בגללי ההוא, בגללך הקרוב שלי קרא לו ככה וככה, לא מעניין אותי עכשיו, זה כוחה של מערכת משפט. אבל בדיוק לכם, התורה נותנת את אמצעי ההגנה הזה, נגד מי ש... עכשיו, אם יתפסו אותו, נגיד מישהו ברח, נראה את זה תכף, אני כאילו מקדימה כל הזמן את הפסוקים, מישהו ברח לשם והתברר, שהוא כן רצח במזיד, לא בשגגה, שלום אדוני, תתכבד... תקבל עליך את הדין ושופך דם האדם, והאדם דמו ישפך. מבחינת התורה, אדם שהרג ומזיד, חייב מיתה. יש מסכת סנהדרין שלמה לדבר הזה. טוב, ותהיינה לבני ישראל ולגר, לבני ישראל ולגר ולתושב בתוכם, תהיינה שש שערים האלה למקלט, לנוס שמה כל מכה נפש בשגגה. בשגגה, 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 המילה בשגגה חוזרת כל הזמן. זה לא פתרון לרוצחים, זה פתרון לתאונות, לתאונה, כשזה קרה בשגגה. ואם בכלי ברזל יקעו, וימות, וימות האיש, תהיין האיש השני, רוצח הוא, מות יומת, אדם, בטעות לא התכוונתי, סליחה, מה לא התכוונת? החזקת ביד ברזל, התנפלת עליו, נורא נחמד שלא התכוונת, אבל מעשיך שופטים אותך, כן? אז ברור, כן? ואם באבן יד אשר ימות בה, היכהו וימות, רוצח הוא. מות, זאת אומרת, יש עניין של לבדוק את האמצעים, יש דרכים שהם שלאין כל ברור שמדובר בשגגה, אבל יש דרכים, לא התכוונתי, לא התכוונת, אבל עשית... ואתה נשפט על המעשה הזה, וזה לא נקרא בשגגה. אז אבן יד וככה, ואם בשנאה יהדפנו, או ישליך עליו בצדיה וימות, ערב לו בצדיה, כן? הוא ערב לו, ואז ישליך עליו משהו. בשנאה, הוא דחף אותו, ואז כתוצאה מהדחיפה הזאת הוא נפל, כלומר, יש פה באמת איזה מבט פסיכולוגי מאוד יפה, על מה עשית, ואיזה הלך נפש, המעשים שלך משקפים באופן שמאפשר לנו לבחון אם זה בשגגה או במזיד. מות יומת המכה, רוצח הוא גואל הדם ימית את הרוצח בפגעו בו. ואם בפתע, בלא איבה הדפו. כלומר, היה מעשה שהוא נראה באמת מעשה מקרי, או השליך עליו כל כלי בלא צדיע, לא ב... סתם, נפל לו מהיד, זה לא שהוא ערב לו. רגע, הוא יודע שבשעה הזאת כל יום הוא עובר שם, ואני מתחבא וזורק, שזה נראה תכנון, זה נראה לגמרי מזיד. אבל אם זה לא, הוא לא בצדיעה ולא בשנאה, וקרה מה שקרה, או באבן שימות בל בלא ראות. לא זרקתי, לא ראיתי בך שהוא עובר שם, אדם סיכל אבנים משדהו, הרים אבנים גדולות, העיף אותם אל הצד השני, לא ראה שעבר שם אדם. זה שוגג. והוא לא אויב בו, אויב לו, ולא מבקש רעתו. ושפטו העדה
אז אני חושבת, סליחה שאני מזכירה פה טלוויזיה וקולנוע כרגלי, אבל כמה סדרות משפרה, סדרות משפטיות, הן בנויות על הדקויות שפה התורה כותבת, כן שונא, לא שונא, כן בכוונה, לא בכוונה, כן ערב לו, לא ערב לו, במקרה, לא במקרה, בטעות, יש הרבה פעמים שרצים להתחזות כאילו זה בטעות ולפעמים הפוך, העולם מעניין, כן? שלא נדע מצרות. טוב. ושפטו העדה בין המכה ובין גואל אדם על המשפטים האלה, והצילו העדה את הרוצח, משתגע, כן? מיד גואל אדם, והשיבו אותו אל עיר מקלטו, אשר נס שם, ישר בעד מות הכהן הגדול, אשר משך אותו בשמן הקודש. זו נקודה מאוד מעניינת. הוא יושב בעיר מקלט עד מות הכהן הגדול. למה? מה זה קשור לכהן הגדול? אנחנו נקרא עוד מעט משנה, שמדברת על מה היו עושות האימהות של הכהנים הגדולים בהקשר הזה. זה מאוד מעניין, אבל תכף נגיע לזה. טוב, אז ישב שם עד מות הכהן הגדול, ואם יצא יצא הרוצח את גבול עיר מקלטו אשר ינו שם, התגעגע הביתה, רוצה לראות את הילדים שלו, אם לא באו איתו לשם, הוא מצא אותו גואל הדם מחוץ לגבול עיר מקלטו, ורצח גואל אדם את הרוצח, אין לו דמים. אין לו דמים, הכוונה, לא, זה לא נחשב לגנותו, זה לא עבור. יש לו יותר דמים. כן, מותר לו. כי כל עוד הוא, העיר המקלט מגינה עליו. כשהוא יוצא מעיר המקלט, זהו, עבוד לו. כי בעיר מקלטו יושב עד מות הכהן הגדול, ואחרי מות הכהן הגדול ישוב הרוצח אל ארץ אחוזתו. והיו אלה לכם מחוקת משפט לדורותיכם בכל משפטיכם. כל מכה נפש לפי עדים, ירצח את הרוצח לפי עדים. לא כל אחד שמתחשק לו לקום בבוקר ואומר, השכן שלי הרג, לא יודעת מי, כן? יש, תודה רבה רבה, איזה כן. פרוצדורה מסודרת לפי עדים. ועד אחד לא יענה בנפש, על פי עד אחד לא הורגים, כדי להרוג צריך שני עדים. מה עם הדבר? ולא, כן, נכון. ולא תיקחו חופר לנפש רוצח, הוא אומר, אוקיי, אני אשלם לכם כדי שלא תהרגו אותי. אין דבר כזה. אסור לקחת כופר. רוצח חייב למות, אשר הוא רשע למות, כי מות יומת, ולא תיקחו כופר לנוס אל מרקלטו. אתה יודע מה, אני אשלם. אני אשלם לעיר, אני אשלם זה. העיקר שאני לא צריך עכשיו ללכת לגלות, לעיר מקלט. לא, לא לוקחים כופר לזה, ולא לוקחים כופר לזה. לשוב לשבת, אוקיי. ולא תחניפו את הארץ אשר אתם בא. כי אדם הוא יחניף את הארץ, ולארץ לא יחופר לדם אשר שופח בה, כי אם בדם שופחו. ולא תטמא את הארץ אשר אתם יושבים בה, אשר אני שוכן בתוכה, כי אני השם שוכן בתוך בני ישראל. זה שני דברים, אני שוכן בארץ, יש פה את העניין של האדמה, אבל יש פה גם, אני שוכן בתוך בני ישראל. אני לא יכול לשכון בתוך רוצחים. ואנחנו יודעים, תסתכלו ישר למקור השני, מויקרא, אנחנו יודעים מה האדמה הקדושה של ארץ ישראל, האדמה המיוחדת, אדמה שיש בה איזו רגישות כמו אנושית, שמה קורה כשנעשים עליה מעשים מעוררים בחילה, כמו תועבות, תועבות מיניות, או כמו רצח, מה קורה לאדמה הזאת כשנעשים עליה המעשים האלה? אם כמו בן אדם אכלת משהו מקולקל, אתה מקיא, אז ככה ארץ ישראל יש לזה מתכונה כזאת, כן? ולא תעשו מתוך מכל התועבות האלה, כי את כל התועבות האלה עשו אנשי הארץ אשר לפניכם ותטמע הארץ, ולא תקיא הארץ אתכם ותמחם אותה כאשר קעה את הגוי אשר לפניכם. מה הכוונה שארץ מקיאה? איך היינו קוראים לזה בלשומנו? גלות. גלות. אתם לא יכולים להיות פה. אתם לא יכולים להיות פה? ביי, שלום. אני רוצה להראות לכם, רק שנייה. הבאתי פה משהו להראות לכם. נגיע לזה בסוף. זה ספר שכתבה בחורה נחמדה מרמת הגולן, והוא נקרא עיר מקלט. והוא מאוד מאוד יפה ומאוד מעניין בהקשר שלנו. נגיע לזה תכף בסוף. מה בכלל השעה מהזמן שאין פה? כל הקיצור זמן הזה. זה ספר שמספר, היא דמיינה, איך נראים חיים בעיר מקלט.
מה קורה שם? אני הבאתי לכם קטע מתוך הספר הזה, בהמשך פה במקורות, אבל בואו, בואו נמשיך, אני רוצה... אז עשינו, אז, כל, אז פגשנו את המוסד הזה, פגשנו את המוסד שנקרא עיר מקלט, ואני שואלת, אז מה המטרה שלו? עכשיו, לאור מה שקראנו, מה המטרה שלו, מה הנושא הפנימי שלו, יש לו מטרה פשוטה שעל פניו בפשט כתובה, ומהי המטרה הפשוטה הראשונית של עיר מקלט? להגנה. אם מישהו בטעות רצח, התורה הקובעת לא מגיע לו למות. לא מגיע לו למות, אז אנחנו מסדרים לו מקום. במקום הזה הוא מוגן. כל עוד הוא לא עוזב את המקום ולא יוצא. זאת מטרה אחת. ומה המטרה השנייה? לצנן. פשוט נפש... כשקורה דבר כזה, זה אדם פשוט חם. אני כמה היא פשוט בוערת בעצמו. צריך לצנן. אתה מפריד כוחות. ההוא יהיה שם, ההוא יעבור הזמן, ירדה. הכל אולי נרגע, ואפשר גם לעשות את הדברים האלה בשיקול דעת. זה נכון, וזה יפה מאוד מה שאתה אומר, כשזה עדיין שייך לאותה קטגוריה שאנחנו רוצים להגן על הרוצח בשגגה הזה. יש פה אלמנט נוסף. תיקון, אני יודעת שבעיר מקלט, אם היו עושים עבודה עם הכהנים, והיו משפרים את עצמם, נכון? משהו כזה? מעניין מאיפה, על מה את מסתמכת? אני לא יודעת על זה, אין על זה, אני לא מכירה מקורות על זה. חשבון נפש, זמן לחשוב על למה זה קרה לך. כלומר, מה שאת אומרת, שעיר מקלט, גם אם אתה רוצח בשגגה, וגם אם לא התכוונת, זה סוג של עונש. לא מגיע לך עונש מוות, כי אתה לא רצחת במזיד, אבל אתה חב חובת גלות. הגלות הזאת, הגלות הזאת, את אומרת, את כבר מפרשת את העונש, וזה יפה וזה נכון, לחשוב, אבל יש פה אמירה מאוד חזקה, אתה לא יכול להמשיך בחייך כרגיל, כי בסוף אדם מת בגללך. עכשיו, אני לא יודעת אם יכולת להיזהר, לא להיזהר, כשזרקת את האבן, או כש... בסוף יש איזשהו גבול בין המזיד, בין השגגה לגמרי, ובין איזושהי אחריות נזיקית כזאת או אחרת, העולם המשפטי עוסק בכל הקשת האפשרויות. היית צריך לבדוק יותר טוב את הסולם, ואז אנחנו נראה, אני לא, לא חושבת שנספיק לקרוא את זה, אבל תסתכלו שנייה במקור, במקור שבע, המשנה במכות, כן, משנה, מסכת מכות, פרק ב' עושה כולו ברוצח בשגגה, ובדיוק מדבר על הדקויות האלה. אם מישהו הרג מישהו כשהוא עלה בסולם זה דבר אחד, כשהוא ירד בסולם זה דבר אחר. זה קשור למידת הדקדקנות, שאתה יכול, אז מידת הזהירות, לא נזהרת. לא נזהרת זה כמו רוצח ומזיד? לא. אבל כך או כך, גם אם אתה לגמרי לא אשם, ואיך אומר הפסוק בשמות שתכף נראה, והאלוהים עינה לידו. וחז"ל אומרים, מה זה עינה? זה לא במקרה, כנראה שהוא באיזשהו מקום היה חייב עונש, והקדוש ברוך הוא גלגל את העונש, אבל עדיין מגלגלים זכות על ידי... זכאי וחובה על ידי חייו, עדיין אתה לא יכול להמשיך בחיים כרגיל. ולכן, אם אתם שואלים אותי, מעל כל הפרשה הזאת עופף רעיון מאוד עמוק של קדושת החיים. וקדושת החיים זה מעניין כי זה פועל דו כיווני, זה קדושת חיי הנרצח המסכן, שאתה חייב להיענש בגללו, וגם אם זה לא באשמתך, אתה גולה, עונש גלות הוא עונש קשה מאוד, עוד מעט עקירת גוש קטיף, יום ה... אנחנו לא צריכים, אנחנו כל אחד יש לנו שמיושבים פה סיפור, בטח במשפחה של נדודים, של גלות, של המשפחה של אבא שלי, שאני מקווה שהוא רואה אותנו בזום, גורשה, הגרמנים גירשו אותה מהעיר בפוקול, לעזוב את המקום שלך, הפסיכולוגים אומרים, זה אחד הטראומה, זה טראומה לא פחות משמת לך בן משפחה, או יש איזה רצף של גירושין ומוות, זה נמצא על הרצף הזה. אז גלות היא עונש קשה. בן אדם יש לו מקום,
וכשמכריחים אותו לעזוב את המקום שלו, זה ממש עונש. אז זה קדושת החיים של האדם שמת, אבל יש פה קדושת חיים הפוכה, לא הפוכה. גם קדושת חייו של אותו רוצח בשגגה עצמו, על, לא, אנחנו לא ניתן לגואל אדם להרוג אותו בכזאת קלות, אנחנו ניצור לו הגנה, אנחנו ניתן לו, אז כל הסיפור של עיר מקלט זה מאוד מעניין. של החוקרים, לפני חוקרים רגע, תסתכלו, אנחנו קראנו את הסיפור עם פרשת עיר מקלט, היא מופיעה 3 פעמים, 4 למעשה. פעם אחת בפרשת מסעי הפרשה שלה, פעם אחת בדברים שזה מתבצע, זה לא לפניכם, אבל אני אקרא לכם משם המשפט, אבל קודם עוד, עכשיו הקודם ואחר כך לפי חוקרי המקרא הוא לא ברור, אבל כן זה מעניין, תסתכלו בספר שמות, במקור שיש פה לפניכם בספר שמות, במקור 3, הוא מכה איש ומת מות יומת. זאת הלכה פשוטה, אדם יכה איש והוא מת, מי שעשה את זה צריך למות, נקודה, אין פה בכלל פילסופים. ואשר לא צדע, הוא לא תכנן את זה, הוא לא נערך לזה כמו לציד, זה אני מקצרת לכם פחות או יותר את הפירוש של הצדע, והאלוהים אינה לידו, אלוהים לפי, כלומר התורה, אנחנו יכולים להגיד קרה לו במקרה, אבל אתם יודעים, תורה, 5 חומשי תורה, היא לא תגיד מקרה, היא תגיד, אלוהים גלגל את זה ככה שהדבר הנורא הזה יתגלגל. תחשבו על תאונת דרכים, תחשבו על תאונת, אדם הרג בתאונת דרכים מישהו. עכשיו, אם זה יכול להיות לגמרי לא אשמתו, יכול להיות, אדוני, תתקן את הברק שלך, זה הפער שדיברתי עליו, אבל אוקיי, אני סוגרת את הסוגריים האלה. ואשר לא צדע והאלוהים מינה לי, כן. שמה מתרחש בצבא? מה שנקרא, שני כוחות ישראלים, יורים אחד לשני, ירי דו צדדי, ירי כוח, נפגע מאש כוחותינו. נכון, אנחנו לצערנו מכירים את זה, וזה ברור שזה רוצח משגגה, אף אחד חלילה לא התכוון. היום אין עיר מקלט, אבל אני בטוחה שאדם כזה שכך קרה לו, תדעים, יש כל מיני, אני עכשיו עולה בדעתי, אתם זוכרים את האסון שתבעו, המכינה שתבעו שם, אדם יודע שבגלל שהוא לא ביטל את הטיול הזה, כשהיה צריך, כשהיו התראות, זה לא כמו רוצח, כן, זה גם, האם זה בשגגה, זה לא בשגגה, אבל אדם שאני חושבת עונש הכי גדול לאדם כזה, שהוא צריך לחיות את חייו, בידיעה ש-11 אנשים איבדו את חייהם. הריגה ורצח, נכון, משפטית יש בין הדברים האלה. אבל לא, אבל כל זה, אני קוראת את שמו, כן. אני חושבת שהסיפור שמתחת לסיפור פה הוא קצת אחר. אני חושבת שיש, שמתרחש רצח בעולם, אז יש משהו שהוא קלקול בעולם, שיש משהו, דבר לא בסדר שהתרחש. הרמוניה של העולם נפגמה. נפגעת, נכון. כן. ולכן, בעצם הדבר, אפילו אם אתה לא אשם, אתה לא יכול לחזור על זה לסדר היום. משהו צריך לקרות בעולם, נכון, יפה, זאת הערה מקסימה. משהו התקלקל בעולם, ועיר המקלט היא אפשרות לתקן, אבל תוך כדי, סליחה, קרה משהו, אנחנו לא חוזרים לסדר היום. נכון, יפה מאוד. אבל אני רוצה, אני אגמור את הפסוק בשמות, תראו, ואלוהים, ושמתי לך מקום אשר ינוס שם, אין כאן בכלל עיר מקלט. בטח ובטח שאין כאן 3 ערים פה ו3 ערים שם, מאוד לא מפורט, מאוד לא גיאוגרפי. יכול להיות שזה יכול לקרות רק כשממש מגיעים לקראת כניסה לארץ, בגבול ישראל, הם כבר מכירים את השטח, הם כבר יודעים איך לחלק. פה זה רק רעיון ארטילאי. אם קרה משהו למישהו ואשר לא צדק, כלומר בלי כוונת מזיד, והאלוהים מינה לידו, ושמתי לך מקום אשר ינוס שם. קרנות המזבח? או, אז עכשיו אתה מביא אותי לקרנות המזבח, וזה המקור הבא. את רש"י תקראו לבד, כי אין לנו זמן. גם בשמות, מעין מזבחי תיתכן ולמוד. לא, זה פסוק קצה אחר כך. וכי יזיד איש על רעהו, יורגו באורמה,
כאן כתוב אשר לא צדה, אבל אם הוא צדה, זמם, תכנן, ערב, תכנן עשר, סיפור שלם של רצח. כלום, אתה לא את המשבחת. גם מעין מזבחי. עכשיו זה כמסזה סוג של פסוק שמשיח לפי תומו. מה אנחנו לומדים מהפסוק הזה? מה זה מעין מזבחי? מה, מה המזבח קשור לפה? אבל מה אנחנו לומדים מהפסוק הזה? שבאמת היה תופעה כזאת, ולזה רמזתי בתחילת דבריי. זאת אומרת, שאדם אומר, רגע, אני חייב לברוח, אבל איפה נמצא הגנה? לאן הוא רץ? הוא רץ למקדש, הוא רץ למזבח. קודם כל, כי יש הלכה. לא, זה טומאה. אני לא יודעת מה קורה בעולם המקביל לנו, שאין שם הלכות טומאת מת כל כך מדוקדקות. אבל תחשבו, אדם שנכנס אל הקודש, אל המקדש, אל המשכן, חייב להיטהר, תממת, אסור לו, קל וחומר, שאסור להרוג אדם ליד המזבח. אז אתה מכניש את שיא הטומאה, במה שהמפרשים אומרים, כן, שזה שיא החיים, כן, אם המקום שבו פוגש אדם את אלוהיו, הוא איזושהי עוצמה מאוד גדולה של חיים, הדבר ההפוך מזה זה מוות, אז טומאת מת לא יכולה, לא קרה זה אל זה, היא לא יכולה. אז לכן הם בחרו מתוך איזו הגנה, טוב, פה אתה לא תהרוג אותנו, אתה לא תרצה לטמא את לא תרצה לטמא את המשכן, את המזבח, אבל אז מה קרה? מה אנחנו יודעים שקרה במלאכים? הנה, זה מקור, איזה מקור זה? נכון. והשמועה בעד יואב, כי יואב נטע אחרי אדוניה ואחרי אבשלום לא נטע. אבל במרד אדוניה, יואב בגד בדוד. ואז דוד החליט, ובצוואה שלו לשלמה, שזה הזמן לחסל את כל החשבונות שלו עם יואב. והוא מצווה בעצם על שלמה להרוג אותו. וינס יואב... סליחה? אדוניה בן חגית, למי הכוונה? לא, יואב נטע אחרי כן, כתוב אדוניה בן חגית, מתנשא למלוך, אדוניה הוא בן בנו של דוד, וכמו אבשלום, גם הוא מורד באביו. הוא אומר, עכשיו אני מלך, אבא שלי זקן, הוא עושה לו מרכבה וסוסים, וזה כמו אבשלום. אז יואב נטע אחריו, כלומר באיזשהו מקום יואב, שהיה כל כך נאמן לדוד כל הזמן, ועשה בשבילו דברים, גם דברים לא קשרים וישרים, אבל באיזשהו שלב מגיע אדוניה, כבר דוד בזקנתו, נחלש, אז יואב מפנה לו עורף ותומך באדוניה, ואז הוא יודע ששלמה מחפש אותו. וינס יואב אל אוהל השם, ויחזק בקרנות המזבח. זה הביטוי, כן? מחזיק בקרנות המזבח. זאת אומרת, מחפש הגנה, אולי המזבח יגן עליו. חסינות. חסינות, בדיוק, יפה. היום עושים את זה עם עד מדינה, אבל נכון. ויוגד למלך שלמה, כי נס יואב אל אוהל השם, והנה הוא אצל המזבח, וישלח שלמה את בניהו בן יהוידע, כן, אחד הגיבורים, אחד הלוחמים שלו, לאמור, לך גבו. ויבוא בניהו אל אוהל השם, ויאמר אליו... מה? ויאמר אליו, כה אמר המלך, צא. טוב נו, אתה הרי לא מצפה שאני ארוג אותך שם ליד המזבח, אז בוא אדוני, תועיל לצאת. ויאמר לא, כי פה אמות. אתה רוצה להרוג אותי? אתה צריך לבוא ולעשות את זה למרגלות המזבח. וישב בניהו את המלך דבר למור, כה דיבר יואב וכהנני. זאת אומרת, באמת נראה שבניהו נסוג אחור, הוא לא מיד הורג אותו. הוא נסוג, אוקיי, חוזר, שואל את המלך שלמה, אז מה עושים? ויאמר לו המלך, עשה כאשר דיבר. כן, הוא אמר, כי פה עמוד, בסדר. כי פה עמוד, עשה כאשר דיבר, הופגע בו וכברתו, והסירות הדמי חינם, אשר שפך יואב מעלי ומעל בית אבי, ושיב השם מדמו על ראשו, אשר פגע בשני אנשים צדיקים וטובים ממנו, וירגם בחרב, ואבי דוד לא ידע. מי הם האנשים האלה? אבנר בנר, שר צבא ישראל, המסע בן יתר, שר צבא יהודה, ושבו דמיהם בראש יואב ובראש זרעו לעולם. זאת אומרת, המלך שלמה בעצם יושב פה כשופט, הוא דן את יואב למיתה על שהוא רצח שני אנשים, ודינו מיתה. עכשיו, מעבר לזה, זה הרבה יותר עמוק, כי כשהוא הורג את אבנר, הרי דוד רוצה לאחד את מלכות ישראל ומלכות יהודה, okay. ובנימין בתוכם. נכון, לא, הכוונה הוא... בסדר, אבל הוא בא בפנים של שלום, והריגת אבנר מטעמו של דוד, כביכול, לא ידעו שדוד לא שלח אותו
היא פה, היא יוצרת את הקרע. המסע בין יתר, אוקיי, ושב עוד מהם בראשם, ולדוד ולזרעו ולביתו ולכסעו, יש שלום עד עולם עם השם. ויעל בניהו בן יהוידע, ויפגע בו וימיתהו, ויקבר בביתו במדבר. עכשיו זה נורא, אני רוצה לראות כמה זמן יש, יש לי עוד, יש לי קצת כמה דקות. יש לנו מה לעשות פה, אבל אני, זה נורא מעניין, זאת אומרת, בסופו של דבר, בניהו בן יהוידע בחר לחלל את המזבח ולהרוג את מי שחייב. כשזה עומד מול זה, האם אתה שומר על, על הקדושה של המזבח, על ה... יכולים להגיד לזה טקסיות? יוצא שמתנגש פה, המערכת, מתנגשת פה המערכת המוסרית, שמחייבת את מות יואב, עם המערכת ה... איך לקרוא לזה? לא המערכת הדתית, אלא המערכת... הטקסית, שזה שם שברח לי, שכאילו העבודה במקדש, זה כמו שישעיהו אומר, מי ביקש מכם רמוס חצריי? למה לרוב זבחכם לא רוצה? עוד מעט אנחנו קוראים את זה. נכון? שבת. שבת חזון, שבת חזון, ממש, ממש אקטואלי. זאת אומרת, כשאתם עושים מעשים כל כך נוראים, אל תחשבו שהמזבח והמקדש או משהו, אל תדרכו פה בכלל, עצם הנוכחות שלכם. אז מה זה משנה אם יואב מת או לא מת? עצם הנוכחות של יואב שם היא מתמת, כי הוא רוצח. אז הפתרון הוא, רציתי להביא איזו דוגמה מסדרת טלוויזיה, אבל אני אניח לזה עכשיו כי אני רוצה להתקדם. אז ככה, עכשיו, כן, היה לי משהו להגיד בעניין של, אז מה קרה, איך מזבח נהפך לעיר מקלט? זאת אומרת, החוקרים חושבים שבהתחלה, כאילו התחושה הטבעית, הספונטנית הייתה שכשאתה רוצה לברוח, אתה בורח למקדש, זה ירגן עליך. לא רק בגלל החוק שאוסר להרוג שם, אלא המקדש, כאילו יש שם איזה הגנה, כן. ושם היו גויים להביא חטאת. היית באה לשם כדי... נכון, אבל עדיין את באה בתורה וכו', ופה את באה, נכון. אז כאן אתה עושה כאילו את ה... את אומרת, זה ממילא מקום של כפרה. אז את אומרת... אני כאילו מצטער. לא, במה שאת מוסיפה למוטיבציה של הרוצח שבורח לקרנות המזבח, לא רק הגנה, אלא גם כפרה. הוא בא לחפש יפה, זאת הערה יפה מאוד. אבל אני אומרת, לא, אבל אני אומרת, אבל אז מאיפה נולד העניין הזה של עיר מקלט? מה קרה למזבח? אז התשובה הייתה שכל עוד היו במות, והיו כמה, גם אם לא תמיד התנ"ך מספר, אבל הממצא הארכיאולוגי מספר, שהיו במות, היו מקדשים, באיסור, באיסור, אחר כך חזקיהו בא ומברא אותם, היו במות כאלה, אז היה לך, אתה רוצה לברוח, אז אתה בורח, אבל מהזמן שיש, או מזמן שיש החלטה, שיש מקום אחד, מרכז אחד, ספר דברים, כן? כי אם אל המקום אשר יבחר רק מקום אחד, אסור במות, אסור מזבחות מפוזרים בכל הארץ, אז צריך הרי מקלט. זאת אומרת, זו מחשבה שמקום אחד לא מספיק, אתה צריך לפזר אותה. עכשיו, זה קשור קצת, עוד יש לנו להשלים, לפני שאנחנו מגיעים לספר, אימותיהם של כהנים במכות, כן, מסכת מכות, פרק ב', משנה ב', כתוב כך, לפיכך, זה המקור שלנו על יהושע, מקור 8, לפיכך, אימותיהם של כהנים מספקות להם מחיה וכסות, כדי שלא יתפללו על בניהם שימותו. למה שאימא של כהן גדול, א', למי? למי מספקת? כסות ומחייה, אוכל. או למשפחה שלו, המסכנה שהוא השאיר. כי אם הוא הולך עכשיו לעיר מקלט, איך הוא מפרנס את המשפחה שלו? תחשבו, נשארה אישה וילדים. מעניין, ההנחה היא שלא אישה, היא רוצחת בשגגה והיא משאירה, אלא בדרך כלל, טוב, בעולם אחר, אנשים היו בעיקר בבית, הגבר הוא זה שיצא. יכול להיות שהמקריות הזאת של הרצח בשגגה יכולה הייתה יותר לקרות, לא יודע. המחקרים אומרים שסטטיסטית, כמובן יש, כמובן או לא כמובן, אבל יש יותר דברים רוצחים מאשר נשים. אבל בכל אופן, היא הייתה דואגת לפרנסה, אמהות הכהנים היו דואגים לפרנס, דואגות לפרנסה של משפחתו של הרוצח בשגגה שגלה, הם היו מביאות להם בגדים.
אז למה באמת זה קשור לכהן גדול, למוות של הכהן? או, מה, זאת השאלה. למה, קודם כל זה כתוב בפסוקים. הוא נמצא שם עד מות הכהן הגדול. אז זאת אומרת, הוא מתפלל שהוא ימות. כולם מתפללים שימות, אני רוצה כבר הביתה, נכון? אז למה? מה את אומרת? בגלל שהתפקיד של הכהן גדול היה להתפלל בעד העם. אז הוא כנראה לא התפלל מספיק חזק. זאת הכהן הגדול, המפרשים אומרים, גמרא אומרת, מעל בתפקידו, זה קצת מזכיר את עגלה ערופה, נכון? בגלי, מוצאים מישהו מת ולא יודעים מי הרג אותו, מודדים את המרחק מהעיר הכי קרובה, וזקני אותה עיר מביאים קורבן ואומרים, ידינו לא שפכו את הדם הזה. מה זה ידינו לא שפכו? מישהו חשב שזקני העיר המכובדים הם רוצחים? אף אחד לא האשים אתכם שבפועל רצחתם את אותה גבייה אלמונית שלא יודעים מאיפה היא באה. אבל אתם, המנהיגים של המקום, אתם צריכים לדאוג שדברים יהיו כמו שצריך. אחריות. קצת קשור לאחריות. ערבות ואחריות. האחריות המיניסטריאלית שדיברנו עליה, שדיברנו על למה משה לא נכנס לארץ, נכון. יש עוד נקודה מעניינת. תסתכלו בבקשה במקום, הפעם בניגוד למנהגי, הבאתי רק מדרש אחד, רק מקור אחד מן המדרש, זה מקור תשע, אבל הוא כל כך יפה, יש בו משהו מקסים בעיניי. והקריטן לכם ערים, כן, על הפסוק שלנו, בפרשה שלנו, זה שאמר כתוב בתהילים, טוב וישר השם, על כן יורה חטאים בדרך. אז קודם כל איזה דרך זאת? אז אין לפניכם את המקור בדברים, אבל במקור, בדברים כתוב שאתה צריך לסלול לך הדרך. כן, איפה זה? כן. כן. תכין לך הדרך ושילשת את גבול. זאת אומרת, יש משהו בתכין לך, תדאג למשל שהדרך להרי המקלט תהיה קלה. שיהיה קל לזהות את הרי, תשים שילוט כמו שצריך, כי מדובר פה ברודף ונרדף, כן, אדם פה בורח על נפשו, גואל דם, אז אתה חייב שהבורח יהיה לו דרך נוחה. אני חוזרת למדרש. טוב ישר השם, על כן יורך חטאים בדרך. אמר דוד, ריבונו של עולם, אילולי חסדיך שקדמו לאדם הראשון, לא הייתה לו עמידה. אילולי החסד שלך, אדם הראשון לא היה שורד, לא היה עומד על רגליים. למה? כי נאמר, כי ביום אוכלך ממנו מות תמות. מה ההתראה, מה העונש שמי שאוכל מעץ אדם? ביום אוכלך מות תמות. ולא עשית לו כן, אלא הוצאת אותו מגן עדן, והוא חי 930 שנה, ואחר כך מת. מה עשית לו? אלא, אבל מה כן? גירשת אותו מגן עדן. במקום למות, במקום להרוג אותו, גירשת אותו, שנאמר, ויגרש את האדם. ולמה נתגרש? למה הוא גורש? תרצו, למה הוא גלה, אם אנחנו משתמש במילה גלות, למה הוא גלה מגן עדן? על שהביא מיטה על הדורות והיה חייב למות מיד. אלא שריחנת עליו וגירשתו כדרך הרוצח בשגגה שגולה ממקומו להרי מקלט. לכך נאמר, זכור החמך השם וחסדיך. למה אדם הראשון הוא כמו רוצח בשגגה? השוואה מקסימה, לא, היא לא עלתה בדעתי בכלל. הוא הגולה הראשון, הוא גלה מגן עדן, במקום הכתוב, הקסום, הנפלא. גלה. הוא גלה בעקבות שהוא חטא. למה הוא רוצח בשגגה? מי הוא רצח? הוא הביא מוות לעולם, עכשיו הוא לא ידע. הוא חשב שהעונש הוא עלה, נכון? הוא לא ידע שהעונש יהיה כי אפר אתה ואל אפר תשוב, ומכאן ואילך כל בני אדם, סופם למות. זה עונש, עונש המיטה נגזר על כל האנושות בגלל אדם הראשון, אבל הוא לא ידע. מה את אומרת? אם הוא היה מת ביום הראשון באמת, אז באמת לא היה שום דבר אחריו. נכון, השם, נכון, בסדר, זה, אתה יכולה להגיד, זה סיבה למה השם באמת ריחם עליו. נכון, נכון. אז זה דבר מאוד יפה, אני חושב, את המחשבה הזאת, שאדם הראשון הוא הרוצח בשגגה הראשון, והוא גלה, לא כל כך לעיר מקלט, כי אתם יודעים, לא היו שם כנראה, בסיפור לפחות, לא היו הרבה אנשים, אף אחד לא היה, וגם הוא לא הרג מישהו, הוא הרג באיזה מין גרמה, היינו אומרים בלשון, כן? מעשיך גלגלו לאנושות את המיטה שכולם יעברו בסופו של דבר. טוב. יש את קין אחר כך.
הוא בורח. קין הוא לא רוצח בשגגה. קין הוא רוצח אמיתי. נכון. אז גם הוא... זה מעניין. כי למה לא הורגים את קין? נכון? לכאורה צריך להרוג את קין. הוא גולה. והוא גולה, למה? אבל לא לעיר מקלט. הוא נע ונד. הוא נע ונד ויש לו סימון שמזהה אותו. זה מעניין, יש מדרשים שאומרים שהם לא ידעו איך הורגים. שקין ניסה להרוג את הבל בכל מיני דרכים, אולי הנשמה יוצאת מפה, אולי... או שהוא לא ידע, הוא פשוט רב איתו, והוא לא... זו שאלה מאוד מעניינת, אם קין הוא רוצח, הוא רוצח בשגגה. יש על זה פלסופים, וזה לא הנושא שלנו, אני רוצה, הדקות שלנו הולכות ומסתיימות, תסתכלו בבקשה במקור 10, מתוך הספר עיר מקלט. צופח, עכשיו, זה הספר הזה, הספר שסיפרתי לכם עליו, שמין רומן בדיוני כזה, אבל הוא מספר על חיים בעיר מקלט. עכשיו, בביקורת ש... טוב, תכף אני אגיד לכם משהו על הביקורת. אז אני מקריאה קודם קטע מהספר. צופח התקרב אל שערי העיר, חומותיה התנסעו במימות גבוהות ואפורות. אחידות החומות נשברה בשערים גדולים כבדים, מעבר בין עולמות. סקרנים מהכפרים השכנים אהבו לצפות בעיר מרחוק, נמשכים נרתעים מעצם קיומה. עיר בה כולם אשמים, עיר בה איש אינו אשם, אתם אשמים, הנה פרדוקס, אתם אשמים כי בגללכם מת אדם, אבל אף אחד לא אשם כי לא עשיתם את זה בכוונה. עיר זמנית, אין אף פעם אפשר לדעת מתי יעזבו אותה, מלאה נאשמים ברצח, הם חיים באי ודאות, יודעים שיום אחד ישתחררו, אבל אינם יודעים את המועד, הפחות חייהם תלויה בחייו של אדם אחד, הכהן הגדול. צופח זה הגיבור, כן? צופח נזכר בסבו שלו, שהתגורר בעיר בגאווה, באותם ימים זאת הייתה סתם, כן? עיר של לוויים, עיר של הנהגה ומשפט, אחים השנים רובם עקרו משם, התעייפו, אבא ביניהם. מי רוצה לגור בעיר שרבים מתושביה נושאים מסע כה כבד על כתפיהם, הוא הכריז, והודיע שהם עוברים לכפר הקרוב, הוא זוכר את העגלה העמוסה לעייפה, את צער העזיבה שחש. היום הוא מבין את אביו, גם הוא אינו רוצה לגור בעיר שרוב תושביה יעזבו יום אחד, שילדיו יתיידדו עם ילדי השכנים, והוא ואשתו ירקמו חוטים של קהילתיות וביתיות, חוטים שיקראו ברגע אחד, לא ידוע מראש, ובאחת ימצאו את עצמם בעיר רפאים. מקצת מידידיו החיים בעיר אומרים כי דווקא תקופות הרפאים הן התקופות הטובות, תקופות של שקט, ואילו כאשר העיר הומה מהנמלטים אליה, היא מלאה ברפאים חיים. זה תיאור מעיניי מקסים של מציאות. תחשבו שמת הכהן הגדול, פוף, בבת אחת, העיר מתרוקנת, מה נשאר? היא הופך להיות רפאים. אבל הניסוח שדווקא כשהיא מלאה בכל אותם רוצחים, בשגגה היא עיר, זה מין מת חי, לא מת באמת, אבל אדם שנעקר מהחיים הקודמים שלו, אדם שנעקר מהמקום שלו. עכשיו, אם אני אסכם את העניין, אני ממש רוצה לסיים בשיר של אהוב בנאי ולהגיד מילה על איפה הוא לוקח אותו, כן, השיר המפורסם, במקלט. אבל הרעיון, אני כתבתי על זה פעם, אני משפט או שניים, הרעיון שיש לאן לברוח, גם אם עשית טעות נוראה, הוא רעיון מדהים. כמה פעמים, עכשיו אני מגיעה לשיר של אהוב בנאי, כמה פעמים בחיים שלנו אנחנו מבקשים לברוח ומתחננים שלא ינעלו בפנינו השערים. עיר מקלט, פותחת את שעריה בפני הנמלטים מנקמת גואל אדם, אבל נסגרת עליהם ונועלת אותם בתוכה אדמות הכהן הגדול. עכשיו, וזו השאלה, הנקודה המרכזית, שאין לי כמובן אפשרות לספר, זה, תנסו להשיג את הספר הזה משם. מה קורה בתוך העיר? ואז זה נהיה קבוצות. יש שם קבוצות שהם מרגישים צורך לחפר, והם, כלומר, יש פה סוגים שונים של עמדות נפשיות כלפי האסון שקרה להם, האסון שחרץ את גורלם. מה יש שם? יש שם סחר בעשבי סמים כדי לשכוח, כן? יש שם איזה, יש סגפנים, יש מתקנים, יש מסוממים שרק רוצים לברוח, וכל, כשם שאנשים שונים בתגובה שלהם לעשות שקרה להם, ככה יש כל מיני. טוב, אהוד בנאי. לפני שהטפטוף יהפך למבול, סליחה שלא הבאתי מוזיקה ו... אבל היה מתאים לשמוע פה את אהוד בנאי במוזיקה. אני חייב למצוא שער במהות. כי שוב חזר אליי הבלוז, העצב, כן? חייב לצאת, חייב לזוז. על הכביש המתפתל בין אקו לצפת, מטבריה על המזח יורד עד לאילת, נפלט,
נמלט, מבקש עיר מקלט. באופק נוצצים מראות רחוקים, לשם אני אגיע בכוחותיי האחרונים, ואת חכי בפתח ודליקי את האור, בן אדם חוזר אלייך מן הכפור, קחי אותי אל המזבח לפני שישבר, ועד שהאמת תצא, אני בך אסתתר, כי את תהי לי עיר מקלט. עד שהסופה תחלוף והקרח יישבר, עד שמעיין יבש יפתח ויפקה, עד שהשופט יבוא ואותנו יזכה, את, כן את, תהי לי עיר מקלט. עכשיו, אהוד בנאי, ובזה נסיים, הוא הרחיב, הוא עשה איזה מין, אני לא צריך לקרוא לזה, הוא הרחיב מאוד את הרעיון של עיר מקלט. וקודם כל, בשיר יש בן אדם שבורח מעצמו, אדם בורח מעצמו, הוא לא רצח משגגה. אולי הוא רצח משהו בתוך עצמו, למשל, אנחנו רואים ממה שהוא מחכה, המעיין שלו יבש, עוברת עליו איזה סופה, כן? עד שהסופה תחלוף והקרח יישבר, הוא נעתם, קרה לו משהו, והחידוש הכי מקסים פה, שיש עיר מקלט אנושית, שבת הזוג שלו אומר לה, את תהי לי עיר מקלט, כשאני לא יכול לסבול את עצמי, כשאני לא יכול להכיל את עצמי, אז כמו שהרוצח משגגה יודע שיש שם איזה עיר אחת, שתחיל אותו, את בבקשה עיר המקלט שלי, ותחילי את אותי כשאני לא יכול להכיל את עצמי. תודה רבה, קיץ טוב, תודה רבה.